אנחנו נמצאים במתחם הטכנולוגי של בית הספר למוזיקה בקריה האקדמית אונו, על שם ג'ונתן וול. אז זו שאלה מפורסמת, מה עושים עם מוזיקה? עושים כל דבר שבוחרים לעשות. במוזיקה אתה יוצא לדרך עצמאית, אתה הולך ליזום וליצור את מה שתבחר לעשות. חיים יצירתיים, זה חיים שאפשר להתפרנס מהם בכבוד. לא רק הכוכבים הגדולים מתפרנסים, זה תחום שלהם, אנשים עובדים בו. ואם זה מה שאתה רוצה לעשות, ואם זה הדבר שאתה טוב בו, אז כדאי לעשות את זה בצורה הכי טובה והכי מקצועית שאפשר. קודם כל, מוזיקה זה מה שאתה נולד איתו. אני לא יודעת אפילו כמה זה בחירה, רוב הסטודנטים פה יגידו לך, ניסיתי, באמת שניסיתי ללכת למנהל עסקים, אבל זה מי שאני, זה מה שאני. בפקולטה שלנו אני משוויצה בעיקר בהופעות. אני בתור זמרת, יש לי כאן המון מקום לשמיע את עצמי, לקבל ככה את התמיכה המאוד אוהבת מהחברים והסגל מרצים שלנו. קשה מאוד להתעלם מהתחושה המשפחתית שיש פה ומהפרגון והקבלה. מבוקר עד כמעט עד לילה, חיים פה ביחד, מבלים פה 4 שנים ביחד, וזה פשוט, אנחנו כמו משפחה, כולם עוזרים לכולם, כולם נרתמים לכל מה שצריך. אתה צריך לעבור מבחני כניסה, זה אומר שאתה צריך להיות מוזיקלי, במידה כזאת שתאפשר לך להיות מוזיקאי, אבל את הכלים אתה מקבל פה הכל, זאת אומרת, גם את הכלים הבסיסיים של נגינה, לא רק את הדברים היותר מורכבים של תיאוריה ועיבוד והפקה וכתיבה. כמו שכולנו יודעים, יש המון מוזיקאים שהם מוזיקאים אינטואיטיביים. בעולם המקצועי היום זה כבר לא מספיק. היום אנחנו נדרשים לתזמר ולאבד ולהשתמש בתוכנות מחשב ולכתוב מוזיקה למדיה ולכתוב מוזיקה לקולנוע. כל הדברים האלה דורשים סוג של התמקצעות. כל סטודנט וסטודנטית שמגיעים ומתחילים ללמוד אצלנו, ראשית לומדים את השפה התיאורטית כי זה הבסיס. יש פה המון גופי ביצוע שהם מתנסים בשירה ובנגינה. לימודים הם מקום מעולה דווקא לאותם אנשים שיש להם כישרון ויש להם משיכה לזה, לקבל הכשרה מקצועית מאוד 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 רחבה. הרוחב שהמקום הזה נותן והאפשרות לגלות את עצמך זה יתרון אדיר. עם הזמן למדתי וראיתי כמה מרצים שמגיעים לכאן יכולים לתת לי ולתרום לי בתור זמרת ובתור מוזיקאית. הערך מוסף שחלקן מביאים לנו באמת גורם לך לרצות להיות טוב יותר.